גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את ארנון קנדל. ערב טוב. האם ייתכן שדפוס ההתנהגות שלי ודפוסי ההתנהגות שלכם מושפעים מהחוויות הראשונות שעברנו בחיים? החוויות הראשונות שעברנו בחיים הם ההיריון והלידה. אני טוען שאם נמצא דרך להיזכר באותן חוויות, נבין עד כמה החוויות האלה באמת השפיעו עלינו, על דרך ההתנהגות שלנו בהיותנו אנשים בוגרים. אז על המסע הפרטי שלי למציאת הדרך הזו ועל השינוי שאני עברתי, אני רוצה לספר לכם. לפני 20 שנה עברתי משבר מאוד גדול. זה היה בעקבות הפרידה מאשתי. נשברתי לגמרי מבחינה רגשית, קרסתי. זה היה כאילו אני נשאב לתוך איזה בור שחור, הרגשתי נטוש, הרגשתי שעזבו אותי, הרגשתי שבגדו בי. הרגשתי כמו תינוק קטן שכל מה שרציתי זה שמישהו יחבק אותי ויגיד לי הכל יהיה בסדר, אל תדאג. ומה שהכי מוזר שאני הייתי זה שיזם את הפרידה. אז לא הבנתי איך זה יכול להיות שאני ארנון, קיבוצניק, קצין בצה"ל, מרכז משק, בעל חברה, מנהל חברה. איך קרה שאני זה שרציתי את הפרידה הזו, ככה נמחקתי באופן רגשי. אמרתי לעצמי שאני אצא מהבור, אני אצא למסע לחקור מה בדיוק קרה שמה. זה לקח לי 8 חודשים לטפס ולהתאושש ממה שעברתי. וכשיצאתי משם פניתי למחקר. התחלתי מהפסיכולוגיה, כי הפסיכולוגיה זה מה שהכרתי. אבל הפסיכולוגיה לא עזרה לי. אחרי 2-3 פגישות הבנתי שזה לא זה, ויותר מאוחר אני גם מספר לכם מדוע הפסיכולוגיה לא עזרה פה. אבל לא התייאשתי והמשכתי לדרכים האחרות. עשיתי צומות וחוקנים כדי לנקות את כל הגוף מהרעלים שהצטברו בו. עשיתי ויפאסנה. ויפאסנה, אתם יודעים, זה 10 ימים שאתה יושב בשקט מ-4:30 בבוקר עד 9 ומתבונן לתוך עצמך. למדתי את התת מודע שלי על ידי חלומות ועל ידי תקשור. ובסוף נסעתי גם לניו מקסיקו שבארצות הברית כדי לעשות מסעות שמאנים עם האינדיאנים. ושם בארצות הברית במקום שנקרא אומגה, 2 נסיעה מניו יורק, שזה בעצם האשרם הכי גדול בעולם. יש שם הכי הרבה סדנאות. שם בעצם פעם ראשונה הבנתי מה קרה לי בתוך הבור השחור הזה. הצטרפתי לסדנה שהנחה אותה דוקטור סטן גרוף. הוא קרא לזה נשימה הולוטרופית. ודוקטור גרוף, פסיכיאטר, גילה שמדי שהוא מלמד את האנשים שאיתו, את המטופלים שאיתו לנשום בדרך מסוימת, הם יכולים להיזכר במה שקרה להם בזמן ההיריון ובזמן הלידה. אז היינו שם 200 אנשים, התחלקנו לזוגות, אחד שוכב על המזרון ונושם, והשני יושב לידו ותומך בו. סדנאות נשימה הולוטרופית זה שילוב של תרגילי נשימה, של דרך נשימה ומוזיקה שבטית בעוצמה גדולה. נדהמתי. 15 שעה אחרי שהתחילה המוזיקה, ראיתי את עצמי נולד. ראיתי את הלידה של עצמי. וראיתי איך אמא שלי מסרבת לקבל אותי כאשר האחות באה ומגישה אותי אליה. האחות הגישה אותי ואמא שלי שמה את הראש הצידה כאילו היא לא רוצה אותי. וזה הדהים אותי. איך יכול להיות שסוף סוף הגעתי לעולם והאדם הראשון שאני פוגש לא רוצה לראות אותי. ועוד יותר זה הדהים אותי, מכיוון שידעתי שאמא שלי מאוד מאוד אוהבת אותי ומאוד מעריכה אותי, אז איך זה קרה? אז איך שנגמר הסשן, הרמתי טלפון לאמא שלי ושאלתי אותה, תגידי אמא, מה היה בלידה שלי? היא אמרה, תשמע, זה היה נורא בקלות, ב-9 בבוקר נכנסתי לחדר לידה, ב-10 כבר היית בחוץ והאחות הביאה אותך רחוץ ונקי ונתנה אותך. ואז היא מוסיפה בקול כזה שקט וחלש והיא אומרת, אבל כל כך רציתי בת. אמא שלי הייתה בת יחידה, כל החיים רצתה אחות.
כשאני נולדתי בן, האנרגיה הראשונה שלה הייתה אכזבה. גרוף אומר שהתינוק מאוד מאוד רגיש, הוא קולט הכל, אבל הוא לא קולט במוח הקוגניטיבי. וכיוון שהוא לא קולט במוח הקוגניטיבי, הוא לא יכול לתמלל את הדברים. וכיוון שהוא לא יכול לתמלל את הדברים, הוא גם לא יכולתי גם להיעזר בפסיכולוגים, כיוון שלא יכולתי לספר להם על מה שקרה. אחר כך בהמשך הסשן ראיתי גם איך התקבעה העובדה אצלי, המסקנה, שאני לא רצוי, שבעצם לא אוהבים אותי. ראיתי איך יומיים אחרי שנולדתי, אמא שלי ואני מגיעים לבית התינוקות בקיבוץ שבו גדלתי, והיא מוסרת אותי למטפלת. עוזבת אותי, סוגרת את הדלת ונעלמת. בשבילי זה היה כאילו שאמא שלי, זהו, נגמר, היא לא תהיה שם יותר, אני לבד. בזמנו המטפלות הם אלה שגידלו את הילדים בקיבוץ ולא ההורים. עכשיו למטפלת היו עוד 6-7 ילדים מטפל בהם. אז גם אוכל לא קיבלנו מתי שרצינו, אלא מתי שהיה נוח למטפלת, ובטח שלא היה שם מישהו שיכול לחבק אותך. אז האנרגיה הבסיסית שאני קיבלתי בלידה שלי, משתי האנשים הראשונות, היה שבעצם לא אוהבים אותי, והתחושה הייתה של בגידה. גרוף אומר שהחוויות האלה הן כל כך עוצמתיות, שהן משפיעות עלינו לאורך כל החיים. גרוף חילק את ההיריון ואת הלידה ל4 שלבים. ומה שאני מזמין אתכם עכשיו זה בעצם לחוות יחד איתי את המסע של 4 השלבים. שבכל אחד מהשלבים תנסו לזהות מה מדבר אליכם. אליי, החוויה שלי הייתה היציאה החוצה. אז בואו נתחיל. השלב הראשון הוא בעצם גן עדן. אין דבר יותר בטוח מאשר הרחם של האישה. זה המקום הכי בטוח שקיים. אפילו לאכול, אפילו לנשום אנחנו לא צריכים לנשום. 9 חודשים אנחנו שמה, ואנחנו מקבלים את הרגשת הביטחון והרגשת האחדות. עכשיו, שאנחנו אנשים מבוגרים, מה אנחנו בעצם רוצים? זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים מישהו שיחבק אותנו, בן זוג, שנוכל להתאחד איתו ושייתן לנו ביטחון. או שאנחנו רוצים משפחה גדולה, כדי שתהיה לנו את הרגשת הביטחון. או מה בעצם הביטחון האולטימטיבי שלנו? האלוהים. ושם אנחנו גם נקבל גן עדן אם נתנהג יפה. אז השלב הראשון הוא השלב של הביטחון והאחדות. השלב השני הוא שונה לגמרי. דרמה, כאוס. פתאום מתחילים צירי הלידה. והתינוק לא יודע שהוא עומד להיוולד. ופתאום החדר הקטן הזה, הנעים הזה, שהוא היה שם במשך כל החיים שלו, פתאום מתחיל להתכווץ, פתאום הוא נמעך, פתאום הוא מטולטל מצד לצד, פתאום כימיקלים זרים זורמים בתוך הגוף שלו. ואין לו לאן ללכת, כיוון שתעלת הלידה לא נפתחה, אז הדלת סגורה. אתם יודעים מה הלחץ שמופעל על תינוק בשעת סיר לידה? חשבתם על זה פעם? זה 120 PSI. 120 PSI שווה בערך ל9 אטמוספירות, שזה שווה בערך למשקל של 100 קילו על כף היד. זו העוצמה שהתינוק נדחף ממקום למקום. בן אדם בוגר שנתקע שמה, בשלב הזה, 2, 3, 4, ההרגשה שלו היא של אימה, של פאניקה. אם אתם זוכרים מה שאמרתי, שהתינוק זוכר הכל, הוא מרגיש הכל. ועכשיו שהוא יוצא החוצה, הבן אדם, אז אולי הוא יפחד להיכנס למטוסים. אולי שהוא נכנס לתעלה, בתעלות הכרמל, ממנהרות הכרמל, הוא פתאום ירגיש שזה חרדה, או במעלית. אבל לעומת זאת, בן אדם אחר שחווה אותה חוויה, אפילו יותר מאותה, אפילו היה 15 שעות או 20 שעות בתוך השלב השני, זה יהיה האדם שאני ארצה אותו לידי בג'ונגלים בגואטמלה, בתוכנית הישרדות הבאה. כי האנשים האלה ששרדו את הצונאמי הזה, שום דבר לא מפחיד אותם. זהו. בשבילהם אין את המילה אני לא יכול. ואז מגיע השלב השלישי. השלב השלישי, יש כבר אור בקצה המנהרה. תעלת הלידה נפתחה, והתינוק יכול לצאת החוצה. זה השלב שבו מתקבעת המסקנה שבשבילנו כולנו נראית נורמלית לגמרי. מה היא אומרת? אם
תתאמץ ותשקיע, תצליח. זה בדיוק מה שאבא שלי אמר לי. אמר לי, ארנון, אתה רוצה להשיג משהו? תתאמץ, תשקיע, תצליח. וזה בדיוק מה שאני אמרתי לילדות שלי. אבל מה קורה למישהו שנולד וחבל הטבור כרוך לו מעל הצוואר? הוא מנסה להתקדם, אבל הוא חונק את עצמו. לפני 2 הגיע אליי בחור צעיר כמטופל. התלונה שלו הייתה, אני לא מצליח להתחתן. כל פעם שאני רוצה למסד את הקשר, קורית שם איזושהי דרמה, איזשהו ריב, ואנחנו מתנתקים. די מהר ראינו שהוא באמת נולד, שחבל הטבור היה כרוך לו סביב הצוואר. ואז המסקנה שלו הייתה שונה לגמרי מהמסקנה של רובנו. המסקנה שלו הייתה, אם אני אצליח, אני חונק את עצמי, אני מת. כלומר, הצלחה שווה מוות. אז ה-DNA שלו, הזיכרון שלו, שנמצא בתוך הגוף, הזיכרון שלו, גרם לו בכל הצלחה, רגע לפני ההצלחה, לזוז אחורה. אז את הדוקטורט הוא לא גמר, ואת החתונה הוא לא עשה. ואז דרך הנשימה ההולוטרופית, יכולנו לנתק את השרשרת הזו, ממה שקרה לו בלידה, למה שקרה לו עכשיו. ומה קורה אם ברגע מסוים אנחנו לוקחים את התינוק הזה, ובניתוח קיסרי, הופ, שולפים אותו ומעבירים אותו לצד שני. מנענו ממנו את המאמץ. האנשים האלה שיגדלו, יהיה ברור להם שהם לא צריכים להתאמץ, מישהו אחר יעשה, מישהו אחר תמיד יהיה שם את הנסיך, את מישהו שיבוא, הופ, ישלוף אותם ויעביר אותם את הגשר. אתם מכירים, בטוח שגם אתם מכירים אנשים כאלו. ואז מגיע השלב הרביעי. השלב הרביעי, שמחה גדולה. אדם חדש הגיע לעולם. אבל מי בעצם לא שמח? שלפנו אותו מגן העדן שלו, די בברוטליות, ועכשיו אנחנו אומרים לו, יאללה, תתחיל להוכיח את עצמך. תתחיל לחיות. תנשום לבד. ידיים קרות של הרופא או מי שלא יהיה, פתאום אוחזים בו. ויש אורות כל מיני שהוא לא מכיר, ויש ריחות שהוא לא מכיר. ולפעמים הוא נולד פג, אז אנחנו מכניסים אותו לקופסה הזאת, סוגרים אותו שמה למשך 1.5 חודש. או שיש דיכאון אחר לידה, או מסגרות נוקשות כמו המסגרת שלי. אתם יודעים כמה זמן לוקח לתינוק להפנים שהוא ישות נפרדת מהאימא? 7 חודשים. זה כמו כאבי פנטום. כל הזמן הזה הוא חושב שהוא עדיין שייך לאימא, כי שם הוא היה כל החיים. אז אם הילד שלכם שהוא בן 5 עדיין מחזיק את השמיכה או את הבובה המרוטה הזו, תשאירו לו את זה, תנו לו את זה. הוא בסך הכל משלים את תהליך הפרידה מגן העדן, תהליך הפרידה מהאימא. אז בואו נחזור חזרה אליי ונראה מה קרה לי בעקבות כל הסיפור הזה. האנרגיה הראשונה שלי, אמרתי כבר, הייתה של בגידה ונטישה. האנרגיה הזו הביאה אותי להיות הראשון תמיד שמנתק את מערכות היחסים, בעיקר הזוגיות. למה? כדי שאני לא אחווה שוב פעם את אותה טראומה שחוויתי בילדות. בפרידה מאשתי, מערכת ההגנה שלי קרסה, ולכן כל הרגשות האלה הציפו אותי. דרך הנשימה ההולוטרופית יכולתי לנתק את המסקנה שהייתה לי אז, ובעצם להתמיר את הפחד שלי מהנטישה ברצון ליחסים שוויוניים. ואת הרגשת הבגידה שלי שחשתי אותה, וגרמה לי כל הזמן להיות בשליטה כל הזמן, יכולתי להתמיר אותה בתמיכה באנשים שנעשה להם עוול בחיים. אז מה בעצם רציתי להגיד לכם? לכל אחד מאיתנו יש בור שחור. בסדנאות נשימה הולוטרופית שכאן בישראל, אני מנחה אותם, אנחנו עוזרים לאנשים לנתק את המסקנות שהתקבעו בהם בזמן ההיריון ובזמן הלידה, ולהשתחרר מהם, ולחיות במציאות כמו שהיא. הרגעים הכי מרגשים עבורי זה להיות נוכח ולתמוך באדם שבעצם יולד את עצמו מחדש, והופך להיות אדם חופשי מההתניות של העבר.
עכשיו, אם אני עשיתי את השינוי הזה, אתם בוודאי ובוודאי שיכולים לעשות אותו. תודה רבה לכם ובהצלחה.